שקט. רק שומעים. אני עושה סרטון של הדרך, לפחות חלק. הגענו למקום ממש מיוחד, שקט מאוד, בדרך לאגם סנטה אנה. יש פה המון שלג שירד בימים האחרונים, וציפורים. כביש מדהים, אנחנו לבד לגמרי בהרים פה. שקט מוחלט, ויופי מדהים. מדהים, אה? שלג רך. וציפורים. כיף. אצלי הוא מסכים, זה בסדר. את עושה סרטון?